ללחם שיש בו אבנים וצריך להפוך אותם לסלעים ולאבנים ולבתים. ואנחנו מצווים לשכלל את עולמו של הקדוש ברוך הוא, לבנות אותו ולעשות אותו יותר מתוקן, יותר נאה ויותר ראוי למגורים ולהתנהלות של האנושות. אלא מה? לא לתפארת עצמך תעשה את מלאכתך. כשאתה ניגש ששת ימים תעשה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, תזכור שלא לתפארת עצמך אתה עושה את המלאכה, שבה אתה מושל בקרב עולמך. יש פה משילות. האדם נמצא בעולם, הוא מושל על העצים, הוא מושל על האבנים, הוא מושל על בעלי החיים, הוא מתנהל במידה מסוימת כמו איזה אלוקים כלפי כל המציאות כולה. הוא לוקח את החומר והוא משעבד אותו לרצונותיו ולצרכיו באופן מאוד ברוטלי, באופן מאוד גס, באופן מאוד אלים. הוא קורט עצים, חוטב אותם, מנסר אותם, משייף אותם, עושה לו שולחן. אחר כך הוא שוחט בהמות לאכילתו, הוא חוצב בערים, בונה בניינים. תזכור, אומר הרש"ר הירש בפירושו, ששת ימים תעבוד, העבודה הזאת היא עבודה בממלכת השם. לא לתפארת עצמך תעשה את מלאכתך, שבה אתה מושל בקרב עולמך, אלא לעבודה היא תהיה לך, לעבודה בממלכת השם, לעבודת השם. בשליחותו תעשה את מלאכתך ולמען עולמו, שבו הניח אותך לעובדה ולשומרה. זה נאמר בבראשית ב' ט"ו, הפסוק שם אומר, ויקח השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. וכבר שם אומר הרש"ר הירש, מה זה הלעובדה ולשומרה? העבודה והשמירה האמורות כאן אינה מתייחסות רק לעבודת הקרקע. כבר שם אומר הרש"ר הירש, מה שמניחים את האדם פה בעולם לעובדה ולשומרה, זה לא מתחיל ונגמר בעבודת הקרקע, בעבודת החומר, אלא הן כוללות את כל התנהגותו המוסרית, זה לא כתוב לפני כן, אני קורא שם, אלא הן כוללות, לעובדה ולשומרה כולל את כל עבודתו המוסרית של האדם במעשהו ובמחדלו. מעשהו המוסרי של האדם המנצל בנאמנות את מתנות הטבע. מתנות טבע שהזכרנו, עצים, אבנים, מחצבים. כשאתה ניגש לעמול, לשכלל, לנווט, למשול בעולמו של הקדוש ברוך הוא, תזכור שהעבודה הזאת היא לא מתחילה ומסתיימת בפרקטיקה, בעמל, בשינוי הפיזי של העולם, אלא חייבת להיכנס פה הקומה, ההדרכה המוסרית של האדם במעשהו ומחדלו. מעשהו המוסרי של האדם המנצל בנאמנות את מתנות הטבע יקדם גם את הטבע לקראת יהודו. גם ההתעסקות שלנו עם העולם הטבעי חייבת להיות במחשבה כזאת, איך כל ההתעסקות הפיזית שלנו בעולם היא גם כן מקדמת את הטבע לקראת יהודו, כפי שהקדוש ברוך הוא ייעד את הטבע. ובו, באדם, תלוי המשך סגסוגו של הטבע. באדם תלוי המשך הסגסוג הזה של הטבע, שהוא, כמו שאמרנו, שהוא נברא חסר, לעובדה ולשומרה. נחזור אל מה שאצלנו כתוב. לעובדה ולשומרה, למען תרומם את העולם בקניין. תקנה דברים, תמכור דברים, בעיבוד, תאבד דברים, בשינוי. מתחום השיעבוד הפיזי אל תחום התכליות של החירות המוסרית ועבודת השם בחירות. מה שקראנו בבראשית לעובדה ולשומרה כתוב גם כאן. אל תחשוב שעבודתך מתחילה ומסתיימת בשכלול החומרי של העולם, בקניינים, שינויים, שיעבודים וכו', אלא כל זה צריך לעלות ולהתנהל על פי החירות המוסרית ועבודת השם בחירות. ברוח זו ועשית כל מלאכתך. עכשיו מתחיל הרש"ר הירש להסביר את עניינה של השבת, ואומר כך, כבר הגדרנו את מושג המלאכה. מלאך הוא אישיות המבצעת את רצונו ושליחותו של אחר.
המילה מלאכה בנויה ממלאך ואחר כך עוד ה' בסופה. אז כבר הגדרנו שמה זה מלאך? מלאך זה אישיות המבצעת את רצונו ושליחותו של אחר. המלאכים, מלאכי השרת, הם לא חושבים, הם לא בוחרים, הם עושים שליחות של העליון ברוך הוא. מבצעים את השליחות העליונה. כמו שליח, מלאך הוא שליח, שלוחו של אדם כמותו, השליח עושה את הרצון של המשלח, הרצון של המשלח מתלבש בשליח, והשליח מבצע את השליחות. מלאכים הם אישיות המבצעת את רצונו ושליחותו של אחר. במובן זה של כוח עליון, מי הוא האחר הזה? הכוח העליון, זה מלאך. בדומה לכך מלאכה, אומר הרש"ר הירש, מה זה מלאכה? מלאכה היא חפץ המשועבד לרצונו ולשליחותו של בעל תבונה. מלאכה זאת עבודה כזאת שהעץ או האבן או הקרקע הם לא ברי מחשבה, בחירה חופשית, אלא הם מלאכים או שליחים של האדם. אני רוצה שההר הזה עכשיו לחצוב אותו כדי להעביר פה כביש, ואחר כך לקחת את האבנים, לסטט אותם ולעשות בניין, אז החומר נהפך פה למלאך, לשליח שלי. אני החושב, אני הבוחר, אני המושל, או כמו שאמרתי קודם, אני קצת בדמיון מה, כאילו איזה אלוקים, שקובע ומנהל את הטבע לרצוני, לצרכיי, במובן זה של האדם. אם המלאך הוא עושה שליחות אלוקית, אז הטבע והחומר של כל החומר הוא מלאך של האדם. עשיית מלאכה הופכת את החומר או את החפץ למלאך שלנו. בסדר? כל החומר בעולם הוא מלאך שלנו. מתי? ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. הווה אומר, המלאכה כובשת את החומר ואת החפץ וצר על הצורה. לוקחים את העצים, לוקחים את האבנים, לוקחים את המים, לוקחים את החול, לוקחים כל דבר במחצבים של הטבע ופשוט משנים אותו. משנים את את המחצבים האלו, משנים את החומרים הטבעיים ומשתמשים בהם למה שבא לנו, למה שמתחשק לנו. כבר אמרנו למעלה, הכל צריך להיות לעובדה ולשומרה, כלומר, הכל מחויב להיות במגמה, במטרה, איך זה מקדם את המגמה האלוקית המוסרית בעולם. כי אם לא כך, אנחנו נפחים להיות שתלטנים, פראיים ואכזריים. המלאכה כובשת את החומר ואת החפץ וצרה לו צורה, עד שמכאן ואילך הוא נעשה כשר לתכלית רצוננו ולתעודה שייעדנו לו. והוא, החומר, משמש איפה לביצוע רצוננו וכוונתנו. כל עשיית מלאכה היא מעשה של הפעלת ממשלתנו לגבי חפץ מחפצי עולמנו. כל אדם שקם בבוקר בששת ימי מעשה וניגש לעשות מלאכה, הוא ניגש לשלוט, לרדות בטבע לרצונו, לצרכיו. ובכן, מסכם הרש"ר הירש את הפסוק הראשון, בממשלתך הזאת תעבוד. לבד כעבודה תבצענה, אל תשכח. אתה ניגש לעבוד שזה יהיה לעובדה ולשומרה. אל תשכח את המטרה, אל תשכח את התכלית, אל תשכח בשביל מה כל זה נעשה, שלא תתבלבל ולא תתחיל להתנהג בעולם בצורה לא מוסרית, פראית, אכזרית והרסנית. איך האדם, איך האנושות תזכור את הדבר הזה? איך היא לא תגיע למצב כזה שבו הכוח שניתן לאדם ולאנושות לנהל ולמשול על הטבע כרצונו לצרכיו לא יהיה בצורה הרסנית, אלא הכל יהיה מוסרי ולתכלית האלוקית. יום השביעי, שבת לאדוני אלוהיך, לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך עבדך ועמתך וכל אשר לך. יום אחד בשבוע אנחנו מגיעים לשבת ובו אנחנו נאסרים מלעשות מלאכה. אבל היום הזה הוא לא רק שלילת עבודה. מנוחת השבת היא לא רק
שלילית. היא לא באה רק לשלול, אלא היא באה לבנות בנו, באישיות שלנו, באנושות, בעולם, משהו מאוד חיובי. בואו נקרא. ויום השביעי וגומר, ששת ימים תעבוד את השם בעשותך מלאכתך בעולמו. והיום השביעי שבת, יום שביתה ממלאכה, להשם. ביום השביעי תשבות ממלאכתך, ושביתה זו היא כניעתך לפני השם. אומר לנו הרש"ר עיר שיום שבת הוא יום שבו אנחנו צריכים לבנות את התכונה, את המידה של הכניעה כלפי האלוקות. את הכניעה כלפי העליון, את הענווה ואת ההבנה המוסרית העמוקה שאומנם ניתן לנו שישה ימים להיות מעין אלוקים, שולטים על הטבע ומשעבדים אותו לרצוננו, אבל מה קורה בשבת? ביום השביעי תשבות ממלאכתך ושביתה זו היא כניעתך לפני השם אלוהיך. כניעה מתחדשת מדי שבוע בשבוע, כל שבוע נזכרים מחדש. בכך תביא לידי ביטוי תמיד מחדש, כי להשם כל נשימה ונשימה שאתה נושם, וכל רגע ורגע שבהליכות העולם, וכי הוא אלוהיך, המודד לך כל חלקך בעולמו, והרוצה שתעבוד אותו בכל כוחות אישותך. כאשר ביום שבת העולם מתנהל ללא התורך שלך, ללא העמל שלך, ללא היצירות האנושיות שלך, ואף על פי כן העולם עובד, ואתה נהפך ביום הזה להיות מלאך. מלאך במובן, עכשיו אתה תזכור שאם החומר בעולם הוא היה מלאך שלך ואתה היית המושל שישה ימים, כדי שתזכור שכל העבודה בששת ימי המעשה היא לעובדה ולשומרה לרצון השם, בא יום שבת והוא מזכיר לך. אתה ביום הזה צריך להפך להיות לכלי קיבול, בעל כניעה כלפי העליון, כלפי האלוקי. אתה עכשיו המלאך, ותזכור שמעליך ביום שבת, בהיותך נהסר לעשות את המלאכה ואת היצירות, אתה בעצם הכנוע, הבטל, הענב כלפי הרצון האלוקי. במוצאי שבת תחזור לעשות מלאכה, כי ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך? כן, אבל תזכור מה קרה בשבת. תזכור מה הפנמת, מה קנית, מה רכשת ביום הזה, את אותה קנייה. לא תעשה כל מלאכה בשבת, ובכך תוכיח כי מלאכתך של ששת ימי המעשה היא מלאכת, היא עבודת השם. אתה לא עובד בשבילך, בשביל עצמך, בשביל הפנטזיות שלך, בשביל הרצונות העקומים שלך. אלא ניתן לך ששת ימים לעבוד, אבל לעבוד בממלכה של הקדוש ברוך הוא, בעולמו של הקדוש ברוך הוא, שיש לו ייעוד ויש לו מגמה, ואם המלאכה שלך היא בשביל לקדם את המגמה הזאת, אז אתה עובדה ושומרה ואתה ראוי לכך. תזכורת לדבר הזה נקבל כל שבוע ביום השבת. בכך תוכיח כי מלאכתך היא עבודת השם ביום השבת, תסיר מעל ראשך את כליל תפארת ממשלתך, תוריד את הכתר שלך בתור מהנדס, בתור רופא ומנתח כירוג, בתור בנאי, חקלאי וכו', תוריד את כליל תפארת ממשלתך בעולם, ותשיט את עצמך ואת עולמך בהכנעה, תחת כיסא כבוד השם אלוהיך. אומר הרש"ר הירש, שבת זה יום שנותן לנו את התזכורת, שגם כשאנחנו מושלים בשישה ימים על העולם, ומשעבדים אותו ומשתמשים בו לרצוננו, להיטיב איתנו בכבישים, בבתים, באוכל טוב וכו', הכל בסופו של דבר צריך להיות קשור אל המגמה המוסרית של העולם, שמלכות השם תופיע ותתגלה בצורה יותר מתוקנת. שבת זה יום שמזכיר לנו את ההכנעה הזאת. אנחנו כבר לא מושלים בשבת, אנחנו המלאכים, אנחנו הקנויים, ומעלינו שמנו את הקדוש ברוך הוא. אני קורא עוד קצת ברש"ר שאני מדלג על הפסקה הזאת ששת ימים ועובר לפסקה הבאה. אומר הרש"ר שלא תעשה כל מלאכה. אנשים טועים ומתאים חתרו תחת כל חוקת השבת,
ועיוותו את כל מושג השבת בפרשם מלאכה כעבודה ועמל. באו פה הרשע הירש, כמו בהרבה מקומות, נלחם נגד הרפורמה ואומר שקמו קבוצות של אנשים בעם ישראל, הרפורמים, והגדירו שמלאכה, הגדרה של המילה מלאכה זה עבודה ועמל. הם פתחו בהכחשת השבועה שנשבעו באבותינו בסיני. במקום השבועה בסיני שהייתה שאנחנו צריכים להיות נאמנים לשבועה, ומהי השבועה בסיני? שאנחנו צריכים להתאמץ להתאים את החיים לתורה, להתאים את חיי השעה לחיי עולם, להתאים את החיים אל התורה, וזה אפשרי וזה ניתן כי ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. הכריזו על סיסמה חדשה לתקופתם, להתאים את התורה לחיים. כלומר, יש את החיים וצריך שהחיים יופיעו ויזרמו בצורה נעימה, וצריך לדאוג ששום דבר לא יפריע לחיים. אני זוכר שפעם הרב אבינר כתב באחד המאמרים באהבה ובאמונה מאמר שהכותרת שלו הייתה תרי"ג בעיות. כלומר, יש תרי"ג בעיות וצריך לראות איך הן לא מפריעות לחיים, וכשמתייחסים אל התרי"ג מצוות, אל התורה, כהפרעה לחיים, כמשהו שתוקע לי את ההגדרה של חיים, אז אני מנסה להתאים את התורה אל החיים. איך קוראים לזה? רפורמה. במקום להבין שהשבועה שנשבענו בסיני היא להתאים את החיים אל התורה, כי החיים הם התורה. בסדר? אז יש יצר הרע, יש בלבולים ויש עיכובים, אבל התורה כולה היא החיים. אז שלחו ידם גם בחוקת השבת, היסוד הגדול שכל חיי ישראל עומדים עליו, וביקשו לפרשם כדרכם, בהתאם לצורכי החיים. תוכנית כבקשתך, איך להנדס מחדש את השבת, ולהפוך אותה להיות שבת יותר נעימה, יותר כללית, להכניס לתוך השבת יותר אנשים שלא רוצים לשמור שבת, אבל שהם יכולים להגיד שהם גם בשבת. אמר לי מישהו שהייתה בקשה לאחרונה, אולי אפשר שהרבנים יתירו לשבת בסוכות גם במרפסות שיש מעליהם גג, כדי שהרבה יותר מעם ישראל יוכלו לחגוג את חג הסוכות. הבנתם, לא צריך להסביר את זה פה אפילו. לא היה אכפת להם אם אמנם יש יסוד כלשהו לפירוש כזה בתורה. איפה בתורה הוגדר שמלאכה זה עניין של עבודה ועמל, של תורח? הם הכריזו על השבת כעל יום של מנוחת הגוף, שניתן לנו כדי שהרוח תהיה יותר פנויה לעבודת השם, כביכול. ובהתאם לכך פרשו את איסור מלאכה כאיסור של עבודת עמל, דהיינו עבודה שיש בה משום מאמץ גופני. מה אסור בשבת? המאמץ הגופני. ולא דקדקו אף לפי שיטתם, שהרי יש גם עמל שבעבודת הרוח. אם האיסור בשבת הוא לעמול ולתרוח, אז חוץ מטרחה גופנית יש גם טרחה רוחנית. אז ללמוד בעיון או ללמוד בכלל, זה להטריח את הרוח, ללמוד ספרי מוסר זה גם טרחה, כי אני מטריח את הרוח להשתפר, להיות יותר טוב. אז למה את הטרחה הרוחנית הם לא הכניסו לתוך האיסור של יום השבת? טוב, זה לשיטתכם, אומר הרשע הירש. אמרו, רק עבודה שיש בה משום מאמץ גופני אסורה בשבת, ולא נאסרה עבודה קלה או עבודה הנעשית במסגרת פעילות רוחנית. והנה הוא שלמה התאמת התורה לחיים. טכניקה שלמה, תורה שלמה, עיוות שלם, איך אנחנו בעצם מפרשים את התורה כבקשתנו, כלבבנו, כיצרנו, כתאוותנו, ומתאימים את התורה לחיים. בעצם לא התאמנו את התורה לחיים, אלא התאמנו את ההמצאות שלנו אל החיים, וזאת כבר לא התורה. ברם, אין רמז בתורה שעיקר מצוות השבת הוא יותר מן השביתה מכל מלאכה. בתורה כתוב שצריך לשבות ממלאכה.
מהי מלאכה? מיד נראה. כביכול, שביתת המלאכה אינה אלא אמצעי למטרה אחרת. בכל מקום נאמר כי שביתה ממלאכה היא עיקר השבת. עיקר השבת הוא לא לנוח. עיקר השבת זה לא לנפרוש. עיקר השבת הוא לא לתרוח, אלא עיקר השבת זה שביתה ממלאכה. לא ליצור למתת אבות מלאכה. אחר כך הגיעו גם איסורי שבות מדי רבנן, אבל קודם כל עיקר השבת זה שביתה ממלאכה. בכל מקום נאמר כי עשיית מלאכה היא חילול שבת. אין השבת מתחללת על ידי מי שאינו הולך לבית הכנסת ביום זה כדי להתפלל עם הציבור. מי שלא ילך להתפלל בשבת עם הציבור הוא לא חילל את שבת. או כדי לשמוע דרשת הרב, הוא לא שמע את דרשת הרב, אז מה? אז הוא לא חילל שבת כיוצא באלה, אלא על ידי מי שעושה בו מלאכה. כל העושה מלאכה ביום שבת מות יומת. מקושש העצים שהתורה מספרת לנו עליו, המסכן, ובא לדין, וואו, מבלי שנעשתה תחילה חקירה. רגע, למה לא שאלנו וחקרנו אותו? אולי כבר הוא התפלל בבית כנסת, אולי הוא שמע את הדרשה ובכך קיים את מצוות השבת כל צורכו. הוא אפילו נסע במכונית עם המזגן לבית כנסת והוא לא הזיע. אז למה אתה לא דן אותו לקו זכות? או שמה רצה להשתמש בעצים שהוא קושש לצורך הכנת סעודת שבת? אז מה הבעיה? זה אוכל נפש, זה עונג שבת. הוא קושש עצים. כלומר, הוא אסף את מוצרי הטבע, כינס אותם מאדמת גדילתם הטבעית, אל תחום בעלות האדם. עשה מלאכת הכנסה. או שנטל אותם ברשות הרבים והעבירם במרחק של 400, עברה מרשות לרשות. תחילת מסכת שבת שנתחיל ללמוד. קיצורו של דבר, הוא עשה מלאכה. זאת מלאכת הוצאה. אומנם היא מלאכה גרועה, כפי שמזכירים אותה פה, אבל היא מלאכה. הכנסה, הוצאה, העברה, דלת עמוד ברשות הרבים, זריקה, ודי היה בזה לגזור דינו למוות. מושג המלאכה אינו כולל אף את המאמץ הגופני כאחת מתכונותיו העיקריות. מלאכה זה לא קשור למאמץ גופני. מלאכה נזכרת במקרא בקרוב ל-200 מקומות. בשום מקום אין רמז לעבודה מאומצת. הרי גם עבודת הפרך במצרים לא נקראה מלאכה בשום מקום. אלא עבודת פרך. אלא נראה כי בכל מקום תכונתה העיקרית של מלאכה אינו עמל גופני בשיעור קטן או גדול, כי היא מלאכת מחשבת. אני יוצר פה משהו. יש לו מלאכת מחשבת, עשרה תורה, והמלאכת מחשבת הזאת עושה יצירה למתת אבות מלאכה שנעשו במשכן. ביצוע מחושב ונבון של כוונה מסוימת. מלאכה מלשון מלאך. לפי כך גם בלא שנדע פירוש התורה שבעל פה, צריכים אנחנו לומר כי משמעה הפשוט של המילה הזאת ועדותם של מאות המקראות שהיא נזכרת בהם מכריזים ואומרים לא תעשה כל מלאכה, הסבר, לא תפעל שום פעולה שיש עמה יצירה כלשהי, לא עמל, לא תורח, לא זהה, אלא נאסר ליצור. ואנחנו נתרח בלימוד מסכת שבת לראות מה בכל אחת מהמלאכות, מה היצירה שנעשית כאן, איזה יצירה יש בכל אחת מהמלאכות, ולמה יש לה מתת, ולמה גם מלאכת הוצאה היא בסוף, למרות שהיא מלאכה גרועה, מה כן נוצר פה לכאורה. לא תוציא אל הפועל את כוונתך לגבי חפץ כלשהו. לא תעשה שום חפץ לנושא מחשבתך ותכליתך. כללו של דבר, לא תייצר דבר, לא תעשה מלאכת מחשבת. עד כאן הרש"ר הירש. אני רוצה להעמיק עוד קצת בדברי עניין של השבת, בדברי מרן הרב פה בעין היה שבת ב' פרק ת', ונראה מה היא תוסף לנו כאן. שום בדף ביתת, הגמרא אומרת, מביאה ממרא בשם אמר רבי יהושע בן לוי, שבשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? לא מצא לכם ביני המלאכים, ש... משה רבנו עולה למרון והוא ילוד אישה. אמר להם לקבל תורה בה. זהו, 2448 שנה, הגיע הזמן
העולם צריך לקבל את התורה. שמעתי פעם את הרב מרדכי שטרנברג, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, שהוא אמר שהוא באמת לא מבין איך העולם הצליח לשרוד 2,000 שנה. זאת אומרת, אנשים שואלים איך אפשר לחיות את החיים על פי התורה עד הסוף. הוא אומר, אני לא מבין איך היה אפשר לחיות 2,000 שנה בלי התורה. זאת אומרת, מה עשו? מה היה המגמה? מה הייתה המטרה? זאת אומרת, איך העולם החזיק מעמד? טוב, על כל פנים משה רבנו עולה למרום, והוא בא לקבל את התורה. אמרו לפניו, אומרים המלאכים, רגע, חמדה גנוזה יש לך מששת בבראשית ואתה מבקשה להיתן לבשר ודם? מה נסגר? טוב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תאחוז בכיסא הכבוד ותתחיל להחזיר להם תשובה. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, תגיד, הוא שואל אותו מה כתוב בה. אחת מהשאלות, אחת מהתשובות שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה כתיב בה, הוא אומר לו, כתוב בה, זכור את יום השבת לקדשו. אומר משה רבנו, או, כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבת? אומר למלאכים, מה? תראו מה כתוב בתורה הזאת שאתם שומרים עליה שמירה כזאת מעולה. שמור, זכור את יום השבת לקדשו. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ובימי השביעי תשבות. אומר להם, כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות? אתם לא עושים מלאכה. אנשים אתם צריכים לשבות. פשט הדברים, קריאה שטחית, מה שנקרא בבקיאות. שישה ימים, מי שעובד, אז הוא צריך בסוף יום אחד לנוח. אבל זו הסתכלות מאוד שטחית על השבת. כי בסוף, אם אתם זוכרים, האדם הראשון נולד, נוצר, נברא, בערב שבת בין השמשות, היום הראשון שהאדם פגש, שהאדם נפגש איתו בבריאה זה, שבת, הוא לא צריך לנוח. סימן שהשבת היא משהו אחר. היא תחילת השבוע. היא מקור הברכה. היא הברכה של ששת ימי המעשה הבאים שבאים אחריה. אחרי השבת. אז ההסתכלות השטחית, ההמונית, ששישה ימים עובדים, ואז, ברוך השם שיש שבת, שאפשר להיכנס למאוזן, כדי שנוכל עוד שישה ימים לעבוד, היא הסתכלות מאוד שטחית. אלא יש לה לשבת, כבר ראינו ברשע הרירש את מה שהוא הסביר, שיש בה, ידעתי שלחת לבין מים, תודה, ברוך אתה אבינו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז ראינו את הרשע הרירש, שהשבת היא מכניסה לנו את הקנייה, את הענבה, את ההכרה בשביל מה עובדים. בוא נראה את דברי הרב ונבין מה הוא אומר פה. התכונה שעל ידה האדם הוא משלים את העולם ומשכלל את ההוויה, היא מתגלה בכישרונו המלאכותי, שבזה הרי הוא כוח פועל בבריאה. הוא כמו שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, על ידי כוח המחדש והמצייך שחקק בו אדון כל המעשים ברוך הוא. אומר הרב, במה נבדל המדבר מהחי? כמובן מהצומח ומהדומם, אבל מהחי. התכונה של ידי האדם הוא משלים את העולם ומשכלל את ההוויה. התכונה הזאת שיש לאדם כישרון לעשות מלאכות. לבנות בתים, ראיתם פעם באמה שבונה בית, לא של 9 קומות, 20 קומות, 100 קומות, של קומה אחת, לא. ראיתם, כן ציפור, יש כאלה שיודעים לעשות כן מאוד יפה, חפרפרת, אני לא יודע מה עושה שם בפנים, אף פעם לא בדקתי מה בדיוק קורה שם בפנים, אבל הביג דיל. המלאכות, הכוח הזה, הבינה הזאת, השכל הזה שאדם יכול לעשות מלאכות, לקחת את גרעין החיטה ולהפוך אותו לקמח ומהקמח לעשות בצק ולעשות לחמים של טלר, סתם דוגמה. זה משהו מיוחד, וזאת התכונה שעל ידה האדם הוא משלים את העולם ומשכלל את ההוויה. היא מתגלה בכישרונו המלאכותי. הוא בעל יכולת לעשות מלאכות. בזה הרי הוא כוח פועל בבריאה, הוא נושא שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הוא חלק מהשכלול והתיקון וההתעלות של העולם. הוא כמו שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. על ידי כוח המחדש והמצייר שחקק בו אדון כל המעשים ברוך הוא. החידוש הזה שבתכונת האדם שנתגלה בקרבו על ידי מעין בינה של מעלה, פעם אחת שלמדנו את הפסקה הזאת עם הרב צביטאו, אז הוא הזכיר
שהביטוי על ידי מעין בינה של מעלה הוא ביטוי שמופיע במסכת פסחים. שם כתוב רבי יוסי אומר, שני דברים עלו במחשבה להיברות בערב שבת ולא נבראו עד מוצאי שבת, ובמוצאי שבת נתן הקדוש ברוך הוא דעה באדם הראשון מעין דוגמה של מעלה. הביטוי הזה במסכת שבת, מעין דוגמה של מעלה, הרב טאו אמר שזה מכאן הרב לקח את הביטוי מעין בינה של מעלה, והביא שתי אבנים ותוכנם זו בזו ויצא מעין אור. אז החידוש הזה שבתכונת האדם שנתגלה בקרבו על ידי מעין בינה של מעלה, זאת בינה של מעלה, זאת דוגמה של מעלה, היכולת הזאת, הכישרון הזה של האדם שיש לו שכל, שיש לו כוח, שיש לו כישרון לעשות מלאכה בפעולותיו הגופיות. הרי הוא מעיד, שימו לב כאן המעבר לשבת, זה ששת ימים תעבוד, אבל הכישרון שלנו לעשות מלאכות הוא מעיד על משהו הרבה יותר גבוה, הרבה יותר עליון. כי אם היינו מסכמים את כישרוננו, אם היינו מסכמים את מעלתנו בזה שאנחנו עושים מלאכות, אז אתם זוכרים את הגמרא שהמהר"ל מביא אותה בתחילת תפארת ישראל, ראית פעם צבי קיץ, ראית פעם במה שעושה, לא זוכר שם את כל הדוגמאות, תשמע, הם חיים טוב, הם לא משלמים משכנתה, הם לא צריכים לעמול 8 שעות ביום, 10 שעות ביום, 12 שעות ביום, הם לא צריכים לרכוש כל מיני מותגים, הם לבושים טוב, הם אוכלים טוב. את המפה שאתה מנער בשבת לגינה בוויטנברג, באים הציפורים ואוכלים בלי שום טרחה, אני קניתי את החלה הזאת תלוי איזה חלה, והם חיים מעולה. האם האדם מעלתו וכישרונו וכל עניינו הוא להיות בעל מלאכות? לא שאנחנו מזלזלים בזה, ודאי זה חלק מתיקון העולם לעשות מלאכות, לשכלל את עולמו של הקדוש ברוך הוא, אבל הכישרון הזה, המעלה הזאת להיות בעלי מלאכה, היא מידע על כישרון רוחו ופעולותיו המוסריות שבהם הוא משכלל את היצירה באופן יותר נעלה ונשגב מאותו הסיגוב שהוא משכלל אותה במפעליו המלאכותיים. היצירה האלוקית של העולם משתכללת הרבה לאין ארוך על ידי העבודה המוסרית שלנו, על ידי שאנחנו עמלים בתורה, דבקים במידותיו, מתפללים, משתדלים להיות צדיקים ולקיים את כל המצוות. העילוי המוסרי הזה, העילוי הרוחני הזה, הסיגוב שהוא משכלל אותה במפעליו המלאכותיים, עוד פעם, נקרא את המשפט מתחילתו. הרי הוא מעיד על כישרון רוחו, אין לנו רק כישרון גוף לעשות מלאכה שהוא שכל עם גוף, אלא זה כישרון רוח ופעולותיו המוסריות. אתה נהפך להיות אדם יותר מוסרי, פחות בהמי, הפעולות המוסריות האלה בהם הוא משכלל את היצירה באופן יותר נעלה ונשגב מאותו הסיגוב שהוא משכלל אותה במפעליו המלאכותיים בשליטתו על החומרים והכוחות שבטבע. 6 ימים בימי החול האדם שולט על החומר ועושה מלאכות. שבת האלוקי שולט על האדם. ומה תפקיד האדם ביום הזה? האם תפקידו לנוח ולא לעשות כלום? הנה אומר לנו הרב, אמר השארי שמר, הרב אומר את זה פה, האדם ביום הזה נותן לקדוש ברוך הוא לשלוט עליו, והוא מזכיר לעצמו והוא עמל והוא תורח לקנות את הכניעה לאלוקי, את הענווה, ולהיות יותר מוסרי. כל עבודת המוסר של האדם, עוד פעם אנחנו מיד נבין שזה בסוף לא מסתכם רק ביום שבת, אבל היכולת של האדם, הכישרון של האדם, המגמה, כן, המשימה הזאת להשתכלל ולהיות אדם מוסרי, אדם טוב, אדם צדיק, כן, זאת העבודה הזאת, היא העבודה היותר מעולה, היותר מטרתית, היותר מגמתית מאשר
עשיית המלאכות. עשיית המלאכות מידע, אומר הרב, שיש בו כישרון הרבה יותר נעלה. וזאת היא תעודת השבת. מיד, ראיתי אותך, שנייה אחת. זאת היא תעודת השבת. תעודת אצל הרב זה ייעוד, מגמה, תכלית. מה התכלית של השבת? מהי תעודת השבת? למה אנחנו מגיעים כל שישה ימים ליום אחד שהוא שבת? שביתה חומרית המשיבה את כל הכוחות והמעשים וכל אלפי כישרונותיהם לצמותה של הנשמה. הכל שב אל מקור החיים. יום של התכנסות, יום של זיכרון, יום של שביתה, שהכל שב אל מקור החיים, כל הכוחות והמעשים וכל אלפי כישרונותיהם אל עצמותה של הנשמה, שבת אותיות תשובה. בשבת אנחנו עושים את התשובה הכי גדולה, הכי עליונה, וכוח יצירתה הפנימית, יש יצירה חיצונית. זה מלאכות, שישה ימים עושים מלאכות, זה יצירה חיצונית, פרקטית. כוח יצירתה הפנימית, כלומר בשבת אנחנו מבינים שהיכולת שלנו בעולם היא לא רק לעשות יש מי יש. העץ הוא יש. אמנם קרטתי אותו, ניסרתי אותו, שייפתי אותו, חיברתי אותו, אבל זה יש מי יש. עבודתנו המוסרית של עמל התורה, של הצדקות, של המידות, של התפילה, זה כוח יצירה פנימית של יש מאין. יש פה מנוחה במובן האיכותי שלה. זה לא במובן הכמותי, אני לא עושה מלאכה, אלא אני נח, אני סטטי. אין פה רק חוסר תורח כמותי, יש פה יצירה, יש פה בריאה עליונה שקוראים לה מנוחה. מנוחה זה לא חוסר עשייה, חוסר תנועה. מנוחה זה יצירה עליונה, יצירה פנימית, הולך על ידי זה הלוך וגדול. הנה הרב קורא לזה ככה במשפט בדבא, תראו, בריאתה העליונה של המנוחה. בשביל מה צריך לברוא את המנוחה? בוראים כישרון לעשות מלאכה, וכשלא עושים מלאכה, אז לא, אז נחים. לא, יש פה בריאה עליונה של מנוחה, של כישרון לקדם, לשכלל, לרומם את העולם באופן רוחני, באופן מוסרי. בריאתה העליונה של המנוחה הרי היא היצירה יותר אדירה, השקולה במשקל כפול בין הרוח לריבוי ועילוי, נגד כל, נגד הכוונה מול כל היצירות המלאכותיות שמפליא בהם האדם לעשות בחוכמתו המעשית הנפלאה. האוילם מחשיב את אלו שעושים מלאכות כאנשים שהם משנים את המציאות, קובעים את המציאות וכולי. ומי שיושב ולומד תורה שעה, או מי שהתגבר על מידה רעה שלו ותיקן אותה, לא נעשה כלום. מה קרה? הוא התפלל, מי איזה התפלל, התנדנד 10 דקות ואמר כמה מילים, התגבר על איזה תאווה גדולה שהייתה לו, קיים מצווה למרות שהיא הייתה קשה. מה הוא עשה? האוילם, זה האוילם חושב. אומר הרב פה, בריאתה העליונה של המנוחה, שאמרנו מה זה המנוחה הזאת? זה השכלול, הכוח המוסרי של האדם, הרי היצירה יותר אדירה, שקולה במשקל כפול. כפול. כלומר הערך של המחשבות שלנו, שאנחנו חושבים סברות נכונות בלימוד תורה, של הרצונות שלנו שמתעלים על ידי מה שאנחנו לומדים מוסר ולומדים אמונה ולומדים תורה, הרצונות, הערך של המחשבות והרצונות שלנו, מחשבות ורצונות אמרתי, עוד לא קרה פה שום דבר מעשי ששיניתי, אבל הערך של אותם מחשבות ורצונות שאני בונה בעולמי הפנימי, יצירה פנימית, אומר הרב, הרי הוא שקול במשקל כפול בין ארוך לריבוי ועילוי, נגד כל היצירות המלאכותיות שמפליא בהם האדם לעשות בחוכמתו המעשית הנפלאה. בלי לזלזל כמובן בכל מי שעושה, וגם אנחנו עושים דברים מעשיים ופרקטיים. לא נועדה הפסקה הזאת לבוא ולזלזל, אלא להעצים את יום השבת ולהכיר מה עניינו של שבת ומה הוא בא להזכיר לנו גם בששת ימי המעשה ובחיים בכלל. ולתמם את החזון הנשגב של מנוחת עולמים שבסוד היצירה, כדי שההבנה הזאת של מה שלמדנו תהיה אצלנו תמימה, תמים תמימה, שזה יהיה קבוע בנו, לתמם הכוונה
ליצור בנו את הקביעות, את ההפנמה של החזון הנשגב של מנוחת עולמים שבסוד היצירה, שאנחנו יוצרים יש מאין בשבת ובכל עבודתנו המוסרית, באה השבת בתור המקור של כל ברכה. שבת הוא היום שבא להזכיר לנו את זה. מה זה יום של בטלונים? מה זה יום שלא עושים כלום? מה עושים? ברבורים וסלב ודגים, תפילות ארוכות, נשמת כל חיים, ממקום חמלכנו שרים באריכות וזה, מה? אומר הרב, כדי לתמם את החזון הנשגב של מנוחת עולמים שבסוד היצירה, בשבת בתור המקור של ברכה, להכיר, להזכיר לנו שזאת המטרה. עוד מעט נצא לשישה ימים אחרי שבת, אבל שלא נשכח. גם בששת הימים אנחנו צריכים לזכור את היסוד הזה שהפנמנו, שתיממנו, שהתממנו בשבת. באה שבת בתור מקור של כל ברכה, של כל שיפת חידוש ומקור חיים המיוחד לישראל ברוממות קדושתם, לדעת כי אני השם מקדישכם. אשר עוז בידם לשכלל את ההוויה כולה. יש בידינו עוז, כוח לשכלל את ההוויה, לא רק על ידי המלאכות, אלא לתקן עולם במלכות שדי, לבשם את העולם, למתק אותו, לרומם אותו, בעבודתנו המוסרית, לחדש את כוחה. כוחה של מי? של ההוויה, תסתכלו בפנים. להוסיף אורה ויפתה ממעיין החיים של הברכה העליונה, של השבת, של כוח היצירה הפנימית. והשביטה של השבת היוצרת את היצירה המובחרת. זאת יצירה מובחרת יום שבת. שבת זה יום שאנחנו מעידים בו על היצירה הכללית, שלא נמצא את השיתוף של השכל הפרטי שלנו שהוא יוצא מלאכות, אלא אנחנו שובטים ממלאכה, אנחנו לומדים, אנחנו מתפללים, אנחנו מהנגים, אבל לא עושים מלאכות. השכל הפרטי שלנו שהוא מבצע את המלאכות שובט, ואנחנו מעידים ביום הזה שאנחנו מלאכים במובן של הקנייה כלפי העליון, היוצרת את היצירה המובחרת שבמרכז התורה תלוי בה. הרי היא, מי זה היא? היצירה המובחרת, נכון? הרי היא מאוחדת בכישרון המלאכה אשר לאדם שהיא מתעלה בישראל למלאכת השם. כלומר, מהי המלאכה שמיוחדת דווקא לישראל? גוי ששבת חייב מיתה, כי השבת היא לא בשבילם. אין להם את הכישרון המוסרי הרוחני העילוי הזה של את התיקון הסגולי של העולם, של ההוויה, על ידי השכלול המוסרי. אין את זה לגויים. היא מתעלה בישראל למלאכת השם. יש פה סגולה ישראלית מיוחדת לשכלל את העולם בערכו הפנימי, הנשמתי. גם הגויים יודעים לעשות מכונות כביסה ומכוניות ולחמים. אבל הסגולה הישראלית לשכלל את העולם, לרומם אותו בערך הפנימי שלו, הנשמתי שלו, זה סגולה מיוחדת לישראל, וזאת מלאכת השם, להשתכללות כל היקום והוספת יפעתו ועלייתו התדירית העליונה עולה למעלה למעלה. אבל המלאכים כשם ש... עכשיו אנחנו, מה אנחנו צריכים להסביר עכשיו? הרי משה רבנו אומר להם, כלום, אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות? אז הסברנו שזה לא הבנה השטחית. מה, אתם עובדים קשה שאתם צריכים לנוח? משהו אחר. אבל המלאכים, כשם שהם אינם בני מלאכה, כשם שאינם עלולים לחדש כלום בהוויה והיצירה, המלאכים הם שליחים. הם לא בחיריים. הם לא שותפים בשכלול העולם בצידו המעשי. הם לא עושים מלאכות, הם שליחים אלוקיים, עושים את דבר השם. כשם שאינם עלולים לחדש כלום בהוויה והיצירה, הם אינם רק משרתי השם, עושי דברו, להמשכת החיים שביצירה על פי סדרם וחוקותיהם הקבועים. מכיוון שכך, שהם לא שייכים אל המלאכות, כן אין בידם להוסיף שכלול ויפה בכל המון עולמים העולים למעלה. מי שיש לו את הכישרון של המלאכה,
אמרנו, זה מעיד שיש לו כישרון הרבה יותר עליון. מי שניתנה לו המשימה לשכלל את עולמו של הקדוש ברוך הוא, והוא יודע לעשות איזה שישה ימים על ידי עשיית מלאכות, אומרים לו, יירגע, יש שכלול הרבה יותר עליון, הרבה יותר פנימי, הרבה יותר סגולי, נשמתי, ערכי, כלפי כל העולם, שהוא הכישרון המוסרי, שהוא מלאכת השם, כלפי שכלול העולם בערך הפנימי שלו. ובשביל זה צריך את שבת, להגיד לנו, הנה, מה אתה חושב ששבת זה יום מנוחה כמותי? כלומר, ההפך מלעשות, אתה לא עושה, אתה עושה הרבה יותר. העשייה היא עשייה פנימית, רוחנית, פנימית, ערכית, מוסרית. מי שאין לו בכלל שישה ימים לעבוד, אז הוא גם לא עובד רוחנית, הוא גם לא מתקן מוסרית, אלא הוא שליח. שליח משרתי דבר השם באופן מוחלט, באופן שלם, בלי הפרעה. אבל הייצור הזה שנקרא האדם, בעל הבחירה החופשית, והיותר משוכלל שנקרא ישראל, שניתנה לו גם השבת, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו למלאכים, כלום אתם עושים מלאכה? כלומר, אינכם שייכים לשכלול העולם. אז אם אתם לא שייכים לשכלול העולם, אתם גם לא צריכים את שבת, כי שבת היא שכלול העולם בערכו היותר עליון ומוסרי. לכן אין בידם להוסיף שכלול ויפה בכל המון עולמים, העולים למעלה, עומדים בסולם האישות, למעלה ממדרגת היצירה. מדרגת היצירה זה יש מיש, הזכרנו מקודם, ואנחנו יש לנו הרבה יותר מיש מיש, אלא יש מאין, כמו שאמרנו. כשם שאין בהם מלאכה, כך אין בהם שבות. מה זה שבות? שבות זה בריאתה העליונה של המנוחה, הזכרנו. שבות של שבת, שביתת שבת, זה בריאה של המנוחה. והמנוחת השבת היא מה שהסברנו עכשיו. אין התורה שכתוב בזכור את יום השבת לקודשו, נאותה להם. כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות. ואם אני חוזר לדברי הרש"ר הירש, הסברנו את דברי הרב ביחס לכלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות. איך אנחנו מסבירים אצל הרש"ר הירש את כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות? הרש"ר הירש הסביר, מי שעושה מלאכה שישה ימים, יש לו סכנה גדולה שהוא יתמלא בגייבה, ביוהרה, בכוחי ועוצם ידי. ביום שבת הוא אומר לו, תרגיע, תוריד את הכתר של הממשלה שלך על הטבע מעל הראש ושים את מלכות השם מעליך, וזכור שכל עבודתך בעולם לעובדה ולשומרה זה לממלכת השם בעולמו. כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות? לא רק במובן הפיזי החומרי כמובן, אלא כמו שהסביר לנו גם הרש"ר הירש, זה מה שהסברנו עכשיו, באותה ענווה וכניעה, וגם כדברי הרב, בכישרון הרוחני שניתן לאדם. כן, תפקת בסבלנות. תדייק את זה, כאילו, בחומר אפשר יותר לראות, בצורה שטחית, אבל אפשר יותר לראות את ההשפעה של האדם על העולם, ואפילו העזרה שלו. זאת אומרת, האדם בונה תכונה, ואנשים... נכון. ואז בשבת הוא מגיע, ואז הוא עובד על המידות. והוא לא רואה. לא בגלל שהוא לא רואה, הוא עובד בשביל עצמו. למה? מאיפה הבאת את זה בשביל עצמו? הסברנו עכשיו... הוא נהיה צדיק, הוא נהיה... יש לו יותר זה, אבל מה הקשר? מה החבר שלו קשור? שהוא נהיה יותר צדיק. אז אתה חוזר על דבריי. הבנת נכון את מה שאמרתי. כי מה אמרתי? אמרתי שבאמת לא רואים את זה באופן ההמוני, באופן השטחי. אבל כשאנחנו לומדים, אז אנחנו לומדים להתבונן על הדברים לא בצורה הגלויה והשטחית, לא הכל זה מה שרואים בעיניים, אלא יש דברים שאנחנו לומדים אותם ומבינים אותם בראייה עוד יותר עליונה מאשר העיניים רואות, בראייה אמונית, ודאית, ויודעים ששכלול מוסרי של תיקון מידות, של עמל תורה ושקידת התורה, של ידיעת התורה, של תפילה ועשיית מצוות ולהיות צדיק, זה לא תיקון פרטי, אלא זה תיקון עולמי, עיין איגרת שינה א', תחזור עליה, ולא נחזור עליה עכשיו, איגרת שינה, והרב מסביר את זה באריכות שם. יש גם מקום ללמוד וללמד, זאת אומרת,
זה מציאות ש... נכון. גם יש השפעה רוחנית, אבל מה, אדם פונה אל... שני. טוב, אתה אומר שחוץ ממה שפועלים באופן סגולי על ידי מה שלומדים ומתקנים וכו', יש להם גם עניין ללמד. בסדר, זה גם נכון, נכון? זה גם ללמד. ללמד זה גם חשוב. להגיע למצב של ללמד. אבל גם אם האדם לא מלמד, הוא לא יודע לדבר. הוא לא יודע לעשות ברית מילה, הוא לא יודע לכתוב ספרים, והוא לא יודע לערוך חופות וקידושים, והוא לא יודע לדבר. אבל הוא אדם צדיק, מוסרי, מתפלל על עם ישראל, כואב את כאבם ושמח בשמחתם, הוא צדיק, מדקדק על קלה וכאב החמורה, אז דע לך שהוא פועל פה באופן סגולי על כל העולם כולו. ישיבה זה תקופה ארוכה של שבת. ישיבה זה פשוט משהו מדהים. כל מי שהגיע לישיבה, שיעור א', ברוכים הבאים שוב פעם, שיעור ב', שיעור ג', ישיבה זה יום שכולו שבת, זה מעין עולם הבא. לא יום אחד בשבוע, שבעה ימים אנחנו יושבים ולא עמלים, לא תורכים. קודם כל במובן הפשוט, יושבים על הכיסא, יהיו כיסאות יותר נוחים בהמשך, לפי התוכנית החדשה, ופשוט לא מזיעים, לא עמלים, אבל אמרנו שזאת לא, זה לא עניינה של שבת. אבל שבת, הישיבה זה גם מקום שאנחנו במשך שישה ימים, שבעה ימים, ולא רק יום אחד, אנחנו פשוט מבינים שעמל התורה, שקידת התורה, ידיעת התורה, בגמרא, בגמרא בעיון, בגמרא בבקיאות, במוסר, באמונה, בתנ"ך, במשניות, בהלכה, זאת פשוט כניסה למספר שנים שיושבים ונמצאים בעבודה המוסרית הזאת, בעבודה הרוחנית הזאת של השבת, כל השבוע. לא באתי להגיד שאין הבדל בין שישה ימים לשבת, אבל העבודה הזאת שלמדנו עכשיו בצל הרב, ששכלול העולם במובן המוסרי שלו, על זה מעיד יום השבת, אנחנו פשוט בחרנו, לקחנו אחריות, הגענו לתקופה הזאת של הישיבה, ואנחנו יושבים במשך שבוע שלם, ולא רק יום אחד בשבוע, ומשכללים את העולם הפנימי, לא רק של עצמנו, אלא כנציגים של האומה כולה, יושבים בישיבות, ציבור, קהילות שלמות של עם ישראל, ויושבים ולומדים ועסוקים בתורה. עסוקים גם בלתקן את המידות שלנו, בלהיכנע לעליון, ולהיכנס לענווה, לקנייה, לדעת מול מה אנחנו עומדים, תיקון מידות, שכלול רוחני, שכלול פנימי, שכלול מוסרי, לברר את הדעות האמיתיות, את השקפות העולם היותר נכונות. וזו זכות גדולה, זה לא רק זכות גדולה, זאת גם אחריות גדולה. אני זוכר שיעור פתיחה של הרב אבינר פה באחד מהשיעורי פתיחה של הזמן, שהוא פתח ואמר ככה, אני זוכר את השיעור הזה, זה הרבה שנים. הוא אמר, מי האנשים הכי חשובים בעולם? ככה התחיל השיעור. מי האנשים הכי חשובים בעולם? וכל השיעור שלו היה להסביר שהאנשים הכי חשובים בעולם, שהם קובעים את המציאות, זה אנשים שהם עמלים בתורה בלבנות את הסברות, את הדעות, את השקפות העולם, את הרצונות אחר כך, וכמובן גם המעשים אחר כך, היותר נכונים, היותר מדויקים, היותר מעולים, היותר עדינים, היותר אציליים. האמירה הזאת, נקרא לזה ככה, התורה הזאת של הרב אבינר, מי האנשים הכי חשובים בעולם, ולהגיד שזה תלמידי החכמים, יושבי בית המדרש, היא לא אמירה שמטרתה לנפח אותנו ולהכניס בנו גייבה, אלא בעיקר להכניס בנו את האחריות. את הידיעה הזאת, שמי שיושב פה עכשיו, הוא לא עושה מלאכה בששת ימי המעשה, אבל יש לך אחריות גדולה על בניין האומה, לא רק על הפרטיות שלך, גם על הפרטיות שלך. לא נתחמק מזה. אם אין אני לי מי לי, ודאי שאדם צריך לדאוג גם לעצמו, אבל יש פה אחריות לאומית, משימה לאומית. כל הישיבות שהתחילו עכשיו את א' אלול שלהם,
נכנסים לתוך בית המדרש, צריך להרגיש את האחריות הזאת, את הכובד הזאת, את המשימה הזאת, ולדעת שאנחנו, יש לנו פה חשיבות מאוד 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 גדולה. נוהג הרב אבינר לספר שהגיע אליו עיתונאי ושאל אותו, ניגש לשם ואמר לו, הרב, בעוד שבוע, שבועיים יש בחירות, מה יהיו התוצאות? מי יזכה? הרב אבינר אמר לו, לא יודע. וואו, הוא היה באבל גדול ואמר לו, אני לא מבין, בשביל מה יש תלמידי חכמים באומה, אם אתה לא יודע לענות לי על השאלה הזאת. אמר לו, מה אתה חושב שאני נביא? הוא אומר לו, מה אז, מה אז אתם שווים, אתה לא יכול להגיד את תשובה. הרב אבינר לא רצה להוציא אותו בלא כלום, אז אמר לו, תשמע, רצית רק לדעת מה יהיה בבחירות הקרובות, נספר לך מה יהיה בעוד 20 שנה. וואו. הוא אמר, יש לו סקופ עיתונאי עכשיו. אמר לו, מה? אמר לו, בעוד 20 שנה, מה שיהיה זה מה שאני כותב עכשיו. מה שאני לומד עכשיו, מה שאלה מאחוריי, כל הישיבה הזאת חושבים עכשיו, סרט שבת, לימודי אמונה, לימודי מוסר, יד שמיים, דעות, שקפות עליו. אומר לו, מה זה אומר? הוא אומר לו, מה שהרב קוק חשב לפני 40 שנה, 80 שנה, זה מה שקורה עכשיו. מה שהוא חשב, מה שהוא כתב, מה שהוא דיבר, מה שהוא, השקפות העולם שהוא בנה, הדעות האמיתיות שנבנות בו בתוך בית המדרש, זה אחר כך ממלא את האומה, וזה אחר כך מה שיקבע את המציאות. כמובן זה לא בגיא ולא בהתנשאות על פני אנשי המשק, אנשי הנשק שעושים מלאכה ופועלים בעולם, אבל האחריות שאנחנו צריכים לדעת שקיימת פה היא בדיוק מה שהרב אבינר אמר. זה לא, הסיפורים האלה שלה, שאני מספר עכשיו, זה לא סיפורים של איזה סטיקר בשביל איזה סיפור מעניין, זה כל אמירה כזאת של הרב אבינר, כל סיפור כזה, זה תורה שלמה שצריכה למלא אותנו באחריות ולהכיר מה שיעשה פה בזמן אלול בישיבה, א' אלול עד מוצאי יום כיפור, זה חוץ מבניין האישיות שלך, חוץ ממה שאתה בונה את הקומה הרוחנית שלך, את הבן תורה שלך, איך אתה תהיה בהמשך החיים, איזה בית תקים, איך יראו החיים שלך, המשפחה שלך, יש פה אחריות לאומית, וזאת המשימה. גם ראשון שלא נפסק להלכה על המסכת בסוגיה שאתה לומד, הוא בונה את השכל של התורה והוא בונה את הבניין הרוחני באומה. אם לא הייתי מובן עד עכשיו, אז אני אקרא בקצרה את שיעור הפתיחה של זמן אלול בגן רחלי. גן רחלי זה הגן של אשתי, שיעור פתיחה בחודש אלול היה של הרב צבי ישראל טאו, לפני הרבה שנים, לא עכשיו. כיוון שהרב טאו לא מגיע לכאן להעביר שיעורים, ולא שיעורי פתיחה לזמן, אז הכינו שיש שיעור פתיחה לזמן אלול בגן רחלי. מה אתם מסתכלים ככה? הוא הגיע לגן רחלי ברובע היהודי, כי הנכדה שלו הייתה שם, אשתי יש לה עזות לקדושה קצת יותר ממני, אז היא אמרה, ביקשה שהוא יבוא. חודש טוב לכם. הרב טאו, באתי לברך אתכם על שאתם מתחילות ללמוד חומש. הקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון. מה זה מחזיר שכינתו לציון? ילדים וילדות שלומדים בירושלים חומש כדי לקיים את מה שכתוב בו. אתם יודעות מה הדבר הכי חשוב בעולם? תורה. אני מנסה להגיד כמו הרב טאו. ומה הכי חשוב לעשות בעולם? ללמוד תורה. ומי האנשים הכי חשובים בעולם? הזכרנו בשם הרב אבינר. לומדי התורה. התורה מביאה ברכה לעולם. מהי הברכה? אומר הרב קוק, גם ילדות בגן רחלי שמעו את הרב קוק, שנביא ברכה לעולם בחיינו, בפעולותינו, שנאמץ נכשלים, ונחבוש לשבורי לב, ציטוט מעניה, מעולת ראיה, שנעזור לחלשים, הוא מסביר להם, אם יש אישה זקנה שצריכה עזרה עם הסל הכבד, נעזור לה, אם יש ילדה חלשה בגן, נעזור לה, את הכל תשבטו אליכם לישיבה כאן גם, וכל מי שחלש נעזור לו. חיים של ברכה זה גם
שנזכה רבים לשוב מעוון ממידות רעות ודעות רעות ומעשים טובים. זה לא רק פרקטיקה של להעביר כביש ולעזור טכנית. שנזכה רבים לשוב מעוון ממידות רעות ודעות רעות ומעשים רעים. צריך ללמוד מידות טובות. ספר בראשית נקרא גם ספר הישר, כי האבות והאימהות שלנו היו ישרים. אנחנו צריכים ללמוד מאברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה איך להיות ישרים, איך להיות צדיקים, איך לחיות במסירות נפש. לכן כל מה שלומדים צריך אחר כך לראות מה אפשר לקיים. כל דבר שתלמדו תשאלו אחר כך את הגננת מה אנחנו יכולים ללמוד מזה לגבינו כדי לקיים. אני מברך אתכם ואת הגננות שנזכה לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. תגידו אמן. טוב, אנחנו ממש רק הסוף, אנחנו לומדים בעיון את פרק א', מלאכת הוצאה, בערך עד אף ז' נגיע, פחות או יותר כל אחד לפי הקצב שלו, אחר כך נעבור לפרק ז', דף עין ג', אבות מלאכות 40 חסר אחת, נלמד מלאכות שבת, עד סוף זמן חורף, בזמן קיץ כבר עוברים למסכת פסחים, לפי התוכנית כרגע, בבקיאות בסדר צהריים. המלצה כמובן, לא מכריחים פה אף אחד, שכל הישיבה תלמד את פרק י"ב והלאה, פרק הבונה, את כל המלאכות, סדר צהריים ובסדר ערב, שצריך להיות סדר חזק פה עם החברותות הבוגרות, כל שיעור א' עם החברותות הבוגרות, ומי שאין לו חברות משיעור א' שלא זכה, אז נלמד את פרקים ג' וד' בהדרכת הרב, לא, בהמלצת, התייעצות עם הרב רפאל, וזהו, שיהיה לנו זמן טוב וחודש טוב, ברוכים הבאים, שאלול ביתרת ירושלים יהיה אלול חזק, שכל העולם ירגיש את זה. חודש טוב.